תראי, תמיד אהבתי מחזות זמר, וגם תמיד ככה זה... גם כנערה הייתי בקבוצות של מחזות זמר, וגם תמיד שרתי וניגנתי, ואהבתי מאוד משחק. ואחרי שילדתי הרגשתי שאני צריכה משהו שיחזיר אותי לעצמי קצת, למי שאני. ובאמת הדבר הראשון שרציתי לעשות זה למצוא משהו כזה. למצוא עניין של מחזות זמר, ובאמת יום אחרי שדיברתי עם אלדר, הוא ראה את הפוסט שלך בקבוצה של קבוצת מחזות זמר, ותייג אותי, וכאילו, ומשם התקדמנו נורא מהר, כאילו זה כבר היה... לא הכל, לשם. אוהבת. אך כשעולה השמש, בנהר, אל כוכבים בזרם. אני חושבת שמאוד הווייב של שניכם, כאילו אתם מאוד משלימים אחד את השני כזה. באנרגיות ובכאילו כל אחד מכם לדקויות שלו, וגם החיבור ביניכם. אז כאילו זה מאוד כובש כזה כבר בהתחלה, וזה מרגיש כמו מקום קצת בטוח. כאילו, אוקיי, סבבה, אפשר לטעות, אפשר לעשות פדיחות, אפשר הכל. יחד עם זאת צריך להיות מקצוענים ולעשות כמו שצריך, כאילו יש פה את השילוב הזה שהוא לא מובן מאליו. ואני חושבת שכבר בערב מבוא שהתחלנו את כל הג'אז, ואני כל כך נהניתי, כל כך, כאילו כעסתי על עצמי, אבל נהניתי. שזה אמרתי, יאללה, כאילו. וגם כל כך רציתי שנתחיל. וואו, זה כל כך סערת רגשות, הדבר הזה. קודם כל, זה מבאס שזה נגמר. כמו שאמרתי, שצריך קורס המשך דחוף. ומצד שני, זה כאילו, וואלה, עשינו את זה ושיחקנו אותה, והיה כיף. ואני יצאת בתחושה של היי, היה לי חר היום, ואני יצאת בתחושה של היי. וממש היה לי מרגש כל רגע להופיע פה עם החבר'ה המדהימים האלה, ובא לי עוד. אני קודם כל לא שרתי לפני הקורס שלנו כמה שנים טובות. כלומר, זה 5-6 שנים בטח, מאז שהופעתי פעם אחרונה. אז גם העניין של השחיקה הזאת, שהכל הוא לא כמו שהיה. אז כאילו חשבתי איך אני בכל זאת אצליח להביא את עצמי למקום הזה ולרצות לבוא לפה כל פעם מחדש, שאני בן אדם שבאופן כללי מאוד קשה לו להתמיד. אז זה היה חששות מאוד גדולים שלי, ווואלה, הצלחתי, היה לי כיף גם. אני רוצה קורס המשך, זה ממש לא בסדר, שזה 3 חודשים, זה ממש קצר.